כזה מיוחד, נקודת מפנה כזו בזמן. עדיין חורף על השבילים, בדרכים, בינתיים השקד שוקד לו, וכבר כמה שבועות טובים פותח את הפרחים הלבנים שלו לרווחה. וברגע הזה עדיין חורף שם בשבילים, ועדיין הפרחים משתעשעים להם על ענפי השקד, אך גם פירותיו שוקדים. פירותיו שוקדים ויוצאים השקדים בקליפותיהם הירוקות ומתחילים גם להתבשל. ועדיין חורף בחוץ, ולמי זה משנה? השקד שוקד והחכם ישקוד לגורלו הטוב, להגשמת מה שהביא אותו לחיים האלו בעולם הזה, והחורף שיעשה כרצונו, שיחריף ככל שירצה, כי אחריו, בעזרת השם, אני מאמין באמונה שלמה שיבוא אביב ובקיצו הקיץ, וכל הארת פנים גדולה אם אתה שוקד מהטוב שבך להיטיב. עמקי הרים, שיח של נועם וחוכמה בין אוהבים. תודה שליוויתם אותנו עד כה. שיהיה לכם לברכה. שלום.